שלום וברוכים הבאים ותודה שהצטרפת אליי לדף היומי בחברותה, ללמוד איתי פה בחברותה את הדף. אתה מוזמן בכל יום. אני משתדל להעביר את הדף בצורה כזאת שהיא תהיה ברורה עד כמה שניתן. כלומר, שהכל יהיה ברור ונהיר כשמש. היום אנחנו ממשיכים בדף עמוד ב' למטה, וגם אנחנו הולכים לסיים את הפרק הראשון של הוריות, שזה הורו בית דין. כל הנושא הראשון בעצם של הוראת בית דין בטעות, פרא אליהם דבר של ציבור. אז אנחנו אוחזים בדף A עמוד ב' למטה. אומרת הגמרא, תניא, רבי שמעון אומר, אז בעצם מה שהיה לנו זה דבר כזה. היה לנו את שיטת רבי מאיר, רבי יהודה ורבי שמעון, שכל אחד מהם אמר דבר אחר כמה פרים מקריבים. האם כל שבט ושבט, גם אלה שלא חטאו, האם רק השבטים שחטאו וגם בית דין כמו שרבי שמעון אמר, או רק בית דין כמו שאמר רבי מאיר. פה מגיעה הגמרא ומקשה קושיה על רבי מאיר מברייתא. והקושיה היא תבוא לקראת הסוף. כלומר, הברייתא היא מביאה איזשהו דין מיוחד, ומזה אנחנו נשאל על רבי מאיר לאחר שנסיים את הברייתא. אומרת הגמרא תניא, רבי שמעון אומר, מה תלמוד לומר פר שני בן בקר תיקח לחטאת, אם נלמד שהם שניים, והלא כבר נאמר, ועשה את האחד חטאת, ואת האחד עולה להשם. אנחנו מדברים על הפרים של הלוויים, במילואים, קורבנות המילואים. כשהם חונכים את הבית, זה היה הפרים שהם היו צריכים להביא. זה לא נוגע אלינו, לא מפה היא הקושיה, אבל זה מה שכתוב בתחילת הברייתא, הגמרא מביאה את כל הברייתא. אז ככה, ולא כבר נאמר ועשה את האחד חטאת, האחד עולה להשם, אז מה אנחנו צריכים להגיד לנו את שניהם? הרי אנחנו יודעים שהם שניים כבר כתוב, ועשה את האחד עולה ואת האחד חטאת. אלא יכול תהיה נאכלת חטאת ללוויים, תלמוד לומר, הוא פר שני. שני לעולה. מה עולה לא נאכלת? אף חטאת לא נאכלת. אז זה מדובר פה בעצם, הפסוק בא לומר לנו שיש לנו פה דין מיוחד של חטאת שלא נאכלת. כל חטאת בעצם נאכלת. לכהנים. ודמה נזרק על המזבח החיצון. החטאת פה היא כמו חטאת בעצם של קורבנות ציבור, שהם נשרפים, והדם שלהם נזרק לפני ולפנים. על הפרוכת. על הכפורת, כאילו בעצם. אז זה תחילת הברייתא, הדין של קורבנות הלוויים. כיוצא בו, אמר רבי יוסי, הבאים משבי הגולה. משבי הגולה. הקריבו עולות לאלוהי ישראל פרים 12. אז בפסוק כתוב ככה, הבאים מהשבי, בני הגולה, זה הגרסה הנכונה, הקריבו עולות לאלוקי ישראל פרים 12 על כל ישראל, אלים 96, כבשים 77, צפירי חטאת 12 הכל על השם. אז יש לנו עולות 12, שעירי חטאת 12, שפה יש לנו רמז שמדובר בעצם על עבירה של עבודה זרה, שזה צריך גם שעירים, ואלים 96, כבשים 77, עשו מספר מוזר של קורבנות. הכל עולה. שואלת הגמרא, הכל עולה, עשה כדעתך? אפשר שחטאת עולה, הרי חטאת לא מקריבים את כולה על המזבח. אסור להקריב את כולה על המזבח. אז מה הכוונה הכל עולה? אלא הכל כעולה. מה עולה לא נאכלת? אף חטאת לא נאכלת. אז פה בא לומר לנו הפסוק שכל אלה לא נאכלות, כמו קורבנות בעצם של ציבור, אלא נשרפים מחוץ למחנה. דתניא, רבי יהודה אומר, על עבודת כוכבים הביאו. בעצם דתניא פה, תוספות לא גורסים את זה, כיוון שהם נוקטים שהברייתא הזאת היא בעצם מחוברת לברייתא הראשונה, והגמרא לכן הביאה את כל הברייתא הארוכה הזאת. ולא עצרה להגיד והתניא עלה או משהו כזה, כמו שנהוג
בגמרא לומר כשהגמרא מביאה עוד ברייתא שמוסיפה על הברייתא הראשונה, והיא בעצם הקושיה. אז זה בעצם דעה מהרבי יהודה, רבי יהודה אומר, או משהו כזה, על עבודת כוכבים הביאו. כל הדבר הזה שהביאו, זה היה על עבירה של עבודה זרה, כמו שראינו גם בגלל זה שהביאו שעירים. מתי עשו? עשו בימי צדקיהו. עד כאן זה הברייתא. אז הם הביאו את הקורבנות על עבודה זרה שהם עשו בימי צדקיהו בבית ראשון. עכשיו מגיעה הקושיה של הגמרא. אומרת הגמרא, בישלמה לרבי יהודה משכחת לה 12 חטאות, כגון שחטאו 12 שבטים. דמייתו 12 שעירים, לפי רבי יהודה מצוין, כל שבט ושבט מביא חטאת, ולכן הגענו למצב של 12 שעירים. הנה עמי דחטאו 7 שבטים, ושער אינך בגרירה, כן, כמו שאמרנו, או שאחרי 12 חטאו, או ששבעה שבטים חטאו רך גורס, רבנו חנן גורס, חטאו מיעוט שבטים, כן? אפילו שבט אחד ראינו לפי שיטת רבי יהודה, ושער האינך בגרירה, כמו שאמרנו, כל שאר השבטים בגרירה גם מתחייבים בקורבן. ולרבי שמעון עמי משכחת לה, אומרת הגמרא, כגון שחטאו 11 שבטים בדיוק, דמייתו 11 שעירים, ואידך דבית דין, אז יוצא גם כן 12. אלא לרבי מאיר דאמר בית דין מביאים ולא ציבור. 12, איך היא משכחת לה? אם לפי אתה משהו, לפי רבי מאיר, מביאים תמיד רק הבית דין ולא הציבור. אז איך אתה מגיע למצב שמביאים 12 פרים? אומרת הגמרא, מתרצת הגמרא, כגון שחטאו ועדר חטאו ועדר חטאו עד תריסר זימנה. היה לנו מצב של הוראה של בית דין, ואחרי זה ידיעה שטעו, ואז אחרי זה שוב הוראה, ואז שוב ידיעה, ואז כיוון שהידיעות מחלקות, הגענו למצב של 12 פרים. שואלת הגמרא, והמייתי לו, אנו דחטאו. האנשים שחטאו בבית ראשון מתו עד שהם הגיעו לבית שני להביא את הקורבנות. ואז מה קורה? חטאת שמתו בעליה, היא לא עולה, רואים עד שתסתאב או מתה. אומרת הגמרא, אמר רב פאפא כי גמירי חטאת שמתו בעליה במיתה, אנא מילי ביחיד, אבל לא בציבור. למה? לפי שאין מיתה בציבור, אין דבר כזה, הציבור לא יכול למות. אז ממילא, כיוון שהציבור לא מת, הציבור אולי מתחלפים בו יחידים שמתים, אבל מגיעים אחרים, הציבור בפני עצמו יתחייב, אז הוא חייב. מנהלי לרב פאפא, מאיפה הוא למד את זה, את החידוש הזה שציבור, גם אם חלק מהציבור מת, לכאורה פה משמע שרוב הציבור מת, עדיין הציבור לא מת. המושג, מהות של ציבור לא מת. מאיפה הוא למד את זה? הנה מה דכתיב תחת אבותיך היו בניך, כתוב בתהילים. תחת אבותיך היו בניך, יחי אפילו ביחיד. זה לא נאמר רק הציבור, זה נאמר גם ביחיד. אלא דיוקיה דרב פאפא מסעיר דראש חודש. וזה עובד ככה. זה אמר רחמנה. כתוב בתורה, מה הייתי מתרומת הלשכה? כן, זה כתוב בפסוקים, נדייקים את זה בפסוקים שהם מביאים את זה מתרומת הלשכה. והמה הייתי לו מישראל, הרי נניח שתרמו את המחצית השקל שמשם, הרי עושים 3 פעמים בשנה מגבית לתרומת הלשכה. שיהיה כסף לקנות קורבנות. משם קונים את צעירי ראש חודש. ואז עשו את המגבית. אחרי חצי שנה יש ראש חודש, כל חודש זה ראש חודש. אז גם אחרי חצי שנה יש ראש חודש. ואז מגיעים בעצם לקנות, בינתיים מתו. יכול להיות שאפילו בראש חודש הראשון מתו. מה הייתי לאומי ישראל? ואנך דפיישי, אלה שנשארו, איך ימייתו? איך מביאים? הרי זה חטאת שמתו מקצת בעליה. אלא שמע מן החטאת שמתו בעליה בציבור קרבה. זה ראיה, לכאורה משם רב פאפא למד שציבור הוא לא מת. מי דמי דוחה הגמרא, שעיר דראש חודש, דילמה לא מייתו מציבור. אבל אחא ודאי מייתו. בשעיר דראש חודש לא בהכרח שמתו כולם. שמתו, לא כולם, שמתו חלק. יכול להיות שלא מתו. אבל אחא ודאי מייתו. עכשיו זה דבר תמוה מה שכתוב פה. וכל הראשונים
שמים לב לתמיהה הזאת, כי הרי זה ברור שמתו. אנחנו יכולים לדעת, כל יום מתים, אם לא עכשיו, לא בחודש הזה, בעוד חודשיים, יכולים להסתכל ברישומים של חברה קדישא. בכל מקרה, אין חילוק בדין של סיירי ראש חודש, לא כתוב שאם מתו לא מביאים סייר ראש חודש, לא, כתוב כל חודש מביאים סייר ראש חודש, בין אם מתו בין אם לא מתו. לכן התירוץ הזה הוא ודאי צריך הסבר. אז כמה הסברים נאמרו, וגם הם מוקשים. מה שמופיע פה בתוספות, זה שבעצם נכון שמתו, שזה רש"י. רש"י לא, רש"י אומר שזה ספק. דילמה לא מתו, זה ספק. אז זה תמוה, שהוא מסביר את זה כפשוטו, זה באמת תמוה. כי אין, זה לא ספק, זה ברור שגם אם מתו מביאים סייר ראש חודש. אז תוספות אומרים, או שרבינו חננאל אומר, תוספות הראש. סליחה, תוספות הראש, שבעצם המעות האלה שהגיעו מתרומת הלשכה, הם נלקחו מחלק מכל עם ישראל. הרי כל פעם לוקחים חלק מהכסף שיש בתרומת הלשכה בקופה, ויכול להיות שהכסף הזה הגיע מאנשים שלא מתו. זה אפשר לשמוע. אבל הבעיה היא שלכאורה כל מי שמקנה את הכסף שלו לתרומת הלשכה לבית המקדש, זה לא נשאר שלו, זה נהיה קופה משותפת, וכשעכשיו קונים מתוך הקופה לכאורה, וזה כל הרעיון של הקופה המשותפת, שלכל אחד ואחד יהיה חלק בכל שעיר בראש חודש, בכל קורבן של ציבור. אז לכן גם זה לכאורה מאוד תמוה התירוץ הזה, ולא מצאתי תירוץ יותר טוב, אז נשאר בזה. אבל, אז זה גם כן נדחה. אז גם זה נדחה שאי אפשר להעבירה מראש חודש, שבעצם רואים שחטאת שמתו בעליה, מביאים אותה. אלא תימא רב פאפא מאחה, מעגלה ערופה, דכתיב כפר לעמך ישראל אשר פדית השם. כתוב פרשת עגלה ערופה, שרבים, איפה זה? כפר לעמך ישראל אשר פדית השם, זה בעצם מה שהם אומרים כשהם יורדים לנחל והם עורפים את העגלה, אז הם אומרים כפר לעמך ישראל אשר פדית השם, וזה ממצרים. מה זה אשר פדית השם? זה הולך על מצרים. איך הגענו למצרים? זה אומר שאם לדוגמה, לפני 10 שנים היה גם איזה מצב של מת מצווה שהיו צריכים להביא עליו עגלה ערופה, אז זה מכפר גם עליו, עד יציאת מצרים. אז מה אתה רואה? אומרת הגמרא, ראויה כפרה זו שתכפר על יוצאי מצרים מדכתיב אשר פדית. אז אתה רואה שאפשר לקחת קורבן ולכפר איתו על ציבור, אפילו שמתו הציבור שנים קודם. שדוחה הגמרא, מדמי אתם כולו איתנון. כל אלה שעכשיו מתכפר עליהם נמצאים. זקני העיר האלה נמצאים פה, הם חיים. מי גודל מכפרה החיים, מכפרה נמי המתים. מזה שאנחנו מקריבים קורבן, שהוא הולך על הכפרה של העגלה הערופה הזאת שצריך להביא. אנחנו מצרפים בתוך הקורבן. אם כבר מקריבים קורבן, מצרפים את הכפרה של מי שהיה קודם. אבל אחא מי אבו חיים? פה לא נשאר מי שיקריב את הקורבן שהתחייב כדי להביא את הקורבן, שאז תוכל לכלול בתוך הקורבן את אלה שמתו. אומרת הגמרא, למה? הנה חינמי, דכתיב. באמת למה? מי אמר? מה? בין חורבן בית ראשון לבניין בית שני, היה 70 שנה. בשביל להתחייב בקורבן אתה צריך להיות בן 13. מופקע כל כך שהיו אנשים בני 83 בבית ראשון, לא רק זה שזה לא מופקע, אומרת הגמרא, יש לי ראיה מפסוק. דכתיב ורבים מהכהנים והלוויים וראשי האבות, כתוב, הזקנים אשר ראו את הבית הראשון, כן? ביסדו זה הבית בעיניהם, בוכים בקול גדול, ורבים בתרועה בשמחה להרים קול. אז יש כאלה שבוכים ויש כאלה ששמחים. אלה שראו את הבית הראשון בוכים, הגמרא אומרת במקום אחר, כי הם הצטערו על זה שהבית השני היה חסר בו הרבה דברים שלא היה בבית הראשון. שהיה בבית הראשון, היה חסר בבית השני. והאלה שלא ראו את הבית הראשון, הם רואים פעם ראשונה בניין הבית. אז הם שמחים. אז היו כאלה שהגיעו מבית ראשון שהיו חיים, אז הם התחייבו להביא את הקורבן. וכיוון שהם חייבים, אז הם יכולים לכפר גם על המתים. ולא רק זה,
הכתיב תרועת השמחה לכל בכי העם והכל נשמע עד למרחוק. כלומר, סליחה, דילגתי. דכתיב הרבה מקמים לא שאבות. שואלת הגמרא ודילמה מועטים אבו. אנחנו רואים שתי מקרים. היה לנו מקרה אחד של עגלה ערופה, שכל מי שחייב, חי. ואז הוא יכול לכפר על המתים. ואנחנו יודעים שחטאת שמתו בעליה, אי אפשר להביא. אז אולי, רק אם רוב, אם זה ציבור, תגיד שאם רוב הציבור חי, אפשר להביא גם על המתים. אבל אם נשאר רק מועט, אז בסופו של דבר זה חטאת שמתו רוב בעליה. לכאורה בסברה, לומר שגם זאת החטאת בעייתית. אז אולי גם פה רק המועטים הגיעו, בסדר, היו כמה זקנים שנשארו מבית ראשון. אבל הרוב מתו. אומרת הגמרא, הכתיב תרועת השמחה לכל בכי העם והכל נשמע עד למרחוק. כלומר, בפסוק משמע, ואין העם מכירים, כן? ואין העם מכירים את תרועת השמחה לכל בכי העם, כי העם מריעים תרועה גדולה והכל נשמע למרחוק. כלומר, כתוב שאלה שהיו רחוקים לא שמעו את התרועת שמחה מרוב הבכי של אלה שבחו. ואלה שבחו זה אלה שהיו בבית ראשון. אז אתה רואה שבעצם אלה שהיו בבית ראשון, הם היו הרוב. הבכי שלהם הסתיר את הקול של התרועת שמחה של שאר העם, אז הם בעצם היו הרוב. שזה מעניין. איך זה באמת קרה שהיו הרוב מבוגרים בגיל כזה, 83, זה לא גיל צעיר. אבל ככה משמע בפסוק. שואלת הגמרא והמזידים אהבו. עד לכאן אנחנו מסתדרים, אבל חטאת מגיע על שוגג, ובדורו של צדקיהו היו מזידים מפורש בנביא. אומרת הגמרא, הוראת שעה הייתה. ברגע שאתה אומר הוראת שעה, אומר תוספות, אז ממילא הוא הדין דל כולו מציל את הרוצח. ברגע שאתה אומר, זה היה הוראת שעה. הוראת שעה דומיה חנוכת בית המקדש, שגם אז הקריבו כל מיני קורבנות מיוחדים. אז גם בבית מקדש ראשון, אז גם בבית מקדש שני היה הוראת שעה, גם על מזיד, וגם בבית מקדש ראשון היה על מזיד בחטא העגל, אז גם פה היה על מזיד, בדורו של צדקיהו, מצוין. הנה, האחי נמי מסתבר, ככה גם מסתבר, דילותי מאחי, אלים 96 כבשים 77 כנגד מי? יש כאלה שגורסים רק את ה-77, כי 96 זה עוד מתחלק ב-12, אבל 77 לא מתחלק ב-12. אז איפה זה נתפס? אלא הוראת שעה הייתה. הכנה מהוראת שעה הייתה. אז גם הסיפור הזה של להקריב על מי שמת, זו הייתה הוראת שעה. אומרת הגמרא, תנו רבנן. רגע, אז מה יצא לנו? מה שיצא לנו זה דבר כזה. בעצם לפי רב פאפא, אלה שחיים יכולים להקריב על המתים, והוא למד שבאמת נשארו חיים ויכולים להקריב. גם תוספות אומר שהיה אפשר לתרץ את ההוראת שעה גם על אחורה, אבל בסופו של דבר לא תרצו את זה. כלומר, התירוץ של רב פאפא נשאר גם ככה. אפשר גם לתרץ שזה היה הוראת שעה. הנקודה אבל שאנחנו הבאנו את כל זה, זה בעצם מה קורה אם מתו חלק מהציבור. אז לכאורה יוצא שאם מתו חלק מהציבור, מיעוט הציבור, עדיין מקריבים את הקורבן, גם לפי מי שסובר שהציבור מביאים את הקורבן. זה מה שלכאורה נפקא מינה לסוגיה שלנו, ובזה הגמרא הולכת עכשיו להמשיך לדון בתנו רבנן. תנו רבנן מת אחד מן הציבור חייבים. אחד מבית דין פטורים. זה הברייתא. מת אחד מהציבור חייבים. מת אחד מבית דין פטורים. מן תנא שואלת הגמרא, לפי מי זה הולך? אמרנו רבי יהודה, רב מאיר, רבי יהודה, רבי שמעון. לפי מי זה מסתדר הברייתא? אמר רב חיסדא, אמר רב זרע, אמר רב ירמיה, אמר רב. שרשרת ארוכה, כל אלו אמרו בשם רב, שמה? שזה רבי מאירי. דאמר בית דין מביאים ולא ציבור. ואז מה? וילקח מת אחד מן הציבור חייבים. דהה קיים כולי בית דין. ברגע שאתה אומר לי שבית דין הם אלה שמביאים, אז גם אם מת אחד מהציבור, עדיין חייבים בית דין, כי זה לא נוגע אליהם. מת אחד מבית דין פטורים, דעה ולחטאת שמת אחד מן השותפים. הביטוי חטאת שמת אחד מן השותפים זה ביטוי שהוא בא לבטא איזשהו חטאת שהיא ביניים. היא לא חטאת יחיד והיא לא חטאת ציבור, זה חטאת בית דין.
זה חטאת שאין לה תקדים, אין דבר כזה חטאת שותפים. בעולם לא שייך להביא חטאת שותפים. חטאת זה רק יחיד או ציבור. אבל פה, אם אתה אומר שבית דין חייבים, אז זה לא ציבור, כי זה הרי מוטל על בית דין. ויוצא שנותנים לזה דין של מקצת חטאת יחיד. ולכן אם מת אחד בבית דין, פטורים כי חטאת השותפים היא. אז יש לה דין קצת של חטאת יחיד שמתו, אפילו חטאת שמתו מקצת בעליה, היא מתה, היא לא עולה. לא מקריבים אותה. אמר לאביי, אז זה לכאורה כמו רבי מאיר. אמר לאביי, מה תקיף לרב יוסף, סליחה, ומשום מה הכי פטורים. מה תקיף לרב יוסף ונוקמה כרבי שמעון? אפשר להעמיד גם כרבי שמעון. דאמר בית דין עם הציבור. גם בית דין מביאים וגם הציבור. אז מה, איך תמיד את זה? מת אחד מן הציבור חייבים. לא רק זה, זה גם יותר טוב להעמיד את זה כמו רבי שמעון, כי אז יש לנו חידוש גם בחלק הזה. לפי רבי מאיר אין חידוש בזה שמת אחד מן הציבור חייבים בית דין, כי זה לא נוגע אליהם. מה זה נוגע אליהם? החיוב הוא רק של בית דין. אז מת אחד מהציבור זה לכאורה לא חידוש. לפי רבי שמעון, גם מת אחד מהציבור זה חידוש שחייבים. דאין ציבור מתים, זה חידוש כמו שאמרנו קודם, שאין דבר כזה שהציבור מת. גם אם מתים בתוך הציבור, הציבור עצמו לא מת. אז גם ברישה של הברייתא יש חידוש, אם אתה מעמיד את זה כמו רבי שמעון. אבל אם מת אחד מבית דין, פטורים, למה כדי אמרין חטאת השותפים? מצוין, אז אפשר להעמיד כמו רבי שמעון, וזה אפילו חידוש יותר גדול ומעולה. אמר לאביי, שמינן לרבי שמעון דאמר חטאת השותפים אינה מתה. ראינו ששיטת רבי שמעון שחטאת שותפים אינה מתה. וזה בעצם נוגע אלינו, כי לפי רבי שמעון החטאת של בית דין היא חטאת שותפים. דתניא, פר ושעיר של יום הכיפורים שעבדו והפריש אחרים תחתיהם, ימותו. כולן. פר ושעיר של יום הכיפורים שעבדו והפריש אחרים תחתיהם, ימותו כולם, דברי רבי יהודה. רבי אליעזר ורבי שמעון אומרים, יראו הכוונה עד שיסתאבו, לפי שאין חטאת ציבור מתה. אז מה אתה רואה בעצם? אתה רואה שחטאת של שותפים לא מתה, אלא יראו עד שיסתאבו לפי רבי שמעון. שם בעצם הפר והשעיר של יום הכיפורים שעבדו, הפר הוא בא לכפר על הכהן הגדול ועל אחיו הכהנים. זה מה שהוא אומר הרי בווידוי שלו, ולכן זה בעצם כמו חטאת השותפים. והם עבדו והפריש אחרים תחתיהם, אז בעצם יוצא שעכשיו היא לא יכולה לעלות, זה כמו שמתו בעליה, אותו מצב, אז לא תמות, אלא יראו עד שיסתאבו, לפי רבי שמעון. לפי תנא קמא ימותו, כמו דין של חטאת שמתו בעליה, אי אפשר להקריב אותה, מתה, הורגים אותה. זה רבי יהודה, תנא קמא פה רבי יהודה, ולפי רבי שמעון יראו עד שיסתאבו. אז אתה רואה שלכאורה לפי רבי שמעון לא אומרים שחטאת שמתו בעליה תמות, אלא יראו עד שיסתאבו. אמר לרב יוסף, כהנים כאמרת, שאני כהנים דאיקרו קהל. הרי פה אמרנו שהקהל פה, השותפים פה, זה כהנים. כהנים נקראים קהל. דכתיב על הכהנים ועל כל עם הקהל יכפר, אז יש להם דין לא של חטאת השותפים, אלא של חטאת הציבור, חטאת הקהל. אלא, אומרת הגמרא, אלא מעתה ני תופר בהוראה. אם אתה אומר שהכהנים נקראו קהל, אז שיביאו פר אליהם דבר, כמו עוד שבט בעם ישראל. וכי תימא חינמי, מי אמר לך שהם לא מביאים? אולי באמת גם הכהנים צריכים להביא. אומרת הגמרא, אתה אפילו שבטים. כן? אם ככה יוצא שיש יותר שבטים. אמרנו לפי רבי יהודה 12, לפי רבי שמעון 12 ועוד אחד לבית דין. לא ראינו שיש מצב של 13 לפי רבי יהודה ו14 לפי רבי שמעון. אלא אמר רבא ברבי יעקב, שבטו של לוי לא יקרו קהל, דכתיב הנני מפריך והרביתיך ונתתיך לקהל עמים. כל שיש לו אחוזה יקרי קהל, וכל שאין לו אחוזה לא יקרי קהל, כיוון שללוויים אין אחוזה בארץ, אז הם לא נקראים קהל. שואלת הגמרא, אם כן, חסרי לו בית שבטים. אם ככה, אז יש לנו רק 11 שבטים ולא 12, כי הרי לוי לא נחשב שבט, אז הוא לא מקבל. אז לא רק הכהנים, גם לוי לא מקבל.
לא חייב להקריב קורבן אלם דבר. לפי רבי יהודה ורבי שמעון צריך לראות 11 ו-12 ולא 12 ו-13. אמר אביי אפרים ומנשה כראובן ושמעון יולי, אז מה אתה רואה? בעצם שאפרים ומנשה יש להם דין, כל אחד מהם של שבט גמור. אמר רבא והכתיב על שם אחריהם יקראו מנחלתם. כל הנושא הזה של אפרים ומנשה זה רק על שם אחריהם יקראו מנחלתם. נחלה הוקשו ולא לדבר אחר. כן? אז מאיפה אתה מביא את זה שגם לגבי קורבן, אומרת הגמרא, ולא? מה, לא לגבי דבר אחר? והחלוקים בדגלים בחניה, התורה מפרטת את החלוקה בדגלים, וגם מנשה ואפרים, כל אחד דגל נפרד. אומרת הגמרא, כנחלתם, כך חנייתן, כדי לחלק כבוד לדגלים. שם זה נושא מיוחד בשביל לחלק כבוד לדגלים. שואלת הגמרא, והחלוקים בנשיאים, יש להם כל אחד נשיא בפני עצמו. אז איך אתה אומר לי שהם לא שבט בפני עצמו? אומרת הגמרא, ראו לך לא כבוד לנשיאים. דתניא שלמה עשה 7 ימי חנוכה, ומה ראה משה לעשות 12 ימי חנוכה? חנוכת הבית כמובן, כן? כדי לחלוק כבוד לנשיאים. כן, זה קצת מעניין הברייתא הזאת, שאלה משלמה על משה, אבל זה לא הכוונה. הכוונה היא בעצם למה משה עשה 12, כדי להביא, כדי לחלוק כבוד לנשיאים. אומרת הגמרא, נו, אם ככה, אבל מה יוצא בסוף? מאי אבה עלה שעל הספק שאמרנו קודם, שחטאת השותפים אינה מתה או לא. האם היא מתה בסוף או לא? הרי אמרנו בעצם לכאורה שהבאנו ראיה מכהנים. וכהנים זה... ואז רואים שמה שלפי רבי שמעון חטאת שמתו בעליה, חטאת השותפים שמתו בעליה, שם רואים שהיא לא מתה אלא אירוע עד שהסתאבו. אחרי זה אמרנו שכהנים זה לא ראיה כי זה נקרא קהל, אבל מצד שני אם זה נקרא קהל אז תוסיף שיביאו קורבן, אמרנו לא, בשבט לוי לא נקרא קהל. אז אנחנו לא יודעים אם זה נקרא קהל לגבי קורבן או לא, אמרנו שזה נקרא קהל לגבי חלק מהדברים, חלק מהדברים לא. מה למעשה יוצא בשיטת רבי שמעון, האם חטאת שמתו בעליה מתה או יראו עוד תראה עד שתסתאב? דתניא אומרת הגמרא, תשמע דתניא רבי שמעון אומר 5 חטאות מתות, ולד חטאת ותמורת חטאת וחטאת שמתו בעליה וחטאת שנתכפרו בעליה וחטאת שעברה שנתה. מפורש אומר לך רבי שמעון כולם מתות. ואי אתה יכול לומר ולד חטאת בציבור, שאין ציבור מפרישים נקבה, אז לא שייך את הנושא של ולד חטאת, שזה שייך בחטאת יחיד. אם היה פרה שהוא קדשה לחטאת, פרה נקבה שהוא קדשה לחטאת ולא ידעו שהיא מעוברת, בסוף היא נולד לבן. אז מה עושים עם הוולד הזה? אז גם כן מת. אז זה לא שייך בפער אלם דבר של ציבור, שזה רק זכר. זכר כידוע אינו מוליד. ואי אתה יכול לומר תמורת חטאת בציבור, גם כן שאין תמורה בציבור, זה עוד דין שאתה לא יכול להחליף. אם הקדשת פרה לקורבן ציבור, אתה לא יכול להחליף אותו, אין לו תמורה. ואי אתה יכול לומר חטאת שמתו בעליה בציבור, שאין ציבור מתים, כן? שנתכפרו בעליה ושעברה שנתה לא שמענו. יכול ימות. ומה יהיה הדין שנתכפרו בעליה ושעברה שנתה בציבור? יכול ימותו? אמרת ילמוד סתום מן המפורש. מה מצינו בבלד חטאת ותמורת חטאת ושמתו בעליה ביחיד דברים האמורים ולא בציבור, אף שנתכפרו בעליה ושעברה שנתה ביחיד דברים האמורים ולא בציבור. אז רוצים להעמיד בעצם שכל הנושא הזה של חטאת שמתה אחרי שהיא לא יכולה לעלות זה רק ביחיד ולא בציבור. שואלת הגמרא וכי דנים אפשר משאי אפשר? הרי שמה מה שאמרנו זה כי אי אפשר, לא שייך בטכנית ולד חטאת בפער של ציבור, כי הוא רק זכר. תמורת חטאת אסור לעשות תמורה, מתו בעליה גם לא, כי הציבור לא מתים. אז טכנית אי אפשר, אז מה אתה אומר לי שלומדים משם? אז אי אפשר, לא דנים אפשר משאי אפשר. אומרת הגמרא, רבי שמעון בחד מקום גמר. כלומר, הוא לומד את זה בהלכה למשה מסיני, שכל הדינים יהיו יחד ביחיד ובציבור. ולכן הוא אומר, אם בציבור היה הדין שהם צריכים למות, שהם לא צריכים למות, סליחה, אז גם ביחיד. אז מה אנחנו מדייקים מזה?
אנחנו מדייקים מזה. שביחיד דווקא אנחנו אומרים שתמות ולא בציבור. כן, זה מה שהיה לנו בעצם בפרק ראשון של אורו בית דין. אז בעצם סגרנו את כל הנושא של הוראת בית דין בטעות, מה שנקרא פר אלם דבר. לפי כל הדעות ראינו את זה בעצם בדף הקודם, את פירוט הדעות בכל הווריאציות, מי מביא איזה, אם השבט מביא או בית דין או כל השבטים וכו'. היום ראינו בדף האחרון של הפרק מה יהיה הדין אם מתו חלק מהקהל ואם עברה שנתה. ובפרק הבא אנחנו גם נראה בעזרת השם את כל הנושא של פר כהן משיח ושל נשיא, שזה בעצם מלך. אז אם זה מעניין אותך, אתה יכול לבוא לפה גם מחר. בעזרת השם אנחנו נהיה פה. אני אהיה פה.